הרי אמרנו בפרק א' שבעצם, כאילו, יש הרי, הרמח"ל מביא פה את העולם נברא לשימוש האדם, נכון? והדוגמה שלו זה יעקב, בפרשת שבוע, זה הדוגמה. זה בעצם האדם, נכון, שאומר, העולם נברא לשימוש האדם, נכון? אז בעצם על איזה אדם אנחנו אומרים, בשבילי נברא העולם. על איזה אדם, אפשר לומר, הנה, האדם הזה רואים עליו, בשבילי נברא העולם. זה בעצם הדמות של יעקב, נכון? שאתה יכול לומר, בשבילי נברא העולם. ויעקב עצמו, נכון, הוא בעצם, הוא כולו בשביל הבנים, נכון? זה עמדה כזאת של כל האישיות שלו, היא לגמרי התמסרות להיותו אב, כן? להיותו אב. בעצם יעקב כאילו הוא לא דמות, נכון? כמו שאומר הרמב"ן, הוא היחיד שלא קורא בשם השם, נכון? כאילו, הוא כל כולו התמסרות, כאילו מהישיבה, למה הוא יצא? להקים משפחה, נכון? אברהם יצחק קוראים בשם השם, נכון? יעקב לא קורא בשם השם. למה? כי מי יקרא בשם השם? האומה תקרא בשם השם. הוא לא קורא בשם השם. כך אומר הרמב"ן, נכון? אז בעצם כאילו, העולם כולו נברא בשבילו, אבל הוא עצמו, ברעבר הזה, הוא כולו בשביל טוב, חשבתי להתחיל פרק ב' אנחנו, אז אמרנו נכון, יש לנו בעצם המהלך שהתורה הופיע בו בשתי בחינות. יש מהלך אחד שהוא יופיע בפרק רביעי פה, ביחס לזהירות באופן יותר מדויק, יותר ספציפי, ויש המבט הכללי, בעצם יצירת, כן, לא איזה נקודה מסוימת בתורה, כמו שאומרים בפרק א', אלא מאמרי חז"ל רבים, נכון? מאמרי חז"ל רבים, הים והיבשה, הפרוזדור והטרקלין, יום שישי ושבת, המון מאמרי חז"ל, שבעצם כולם מבטאים איזו נקודה אחת של עמדה נכונה כלפי המציאות, שבונה את השאלה של מה מקומו של אדם בעולם, מה מגמתו של אדם בעולם, זה בעצם שתי השאלות, חובתו, כן, ומה מטרתו, ומתוך זה כל היחס למצוות. זה אמרנו, הרבה מאמרי חז"ל, הזכרנו גם פעם האחרונה את כל סוגיית הפסימיות, את כל אותה עמדה של בעצם, איך אפשר להגיע לזה מהשכל, כן, לא דרך מאמרי חז"ל, דרך השכל, אבל באופן כללי הפרק הזה עוסק הרי בתורה, התורה, כלומר, רבים מאמרי חז"ל, זה עמדה, זה לא איזה נקודה פה, נקודה שם, אלא זה עמדה כללית שהתורה בונה בנו, ואנחנו בעצם מתוך זה ניגשים אל הזהירות, נכון? הזהירות היא בעצם, היא בנויה, נכון, על הרצון ליצור מתוך העמדה הזו מהפכה בנפש. אנחנו עוברים הרי, כן, מצוות נטפל בהם רק בנקיות, באופן ספציפי, בכל מיני מצוות שצריך לטפל בהם, כל מיני מצוות שיש להם איזו בעיה מיוחדת, כן, בנקיות, הכוונה, מצוות שיש בהם עיוורון, אדם שרוצה לקיים מצוות ובעצם לא שם לב שיש דברים שהוא לא רואה אותם, כן, גזל, עריות, מחלות אסורות, כל מיני דברים חברתיים, שמירת שבת, כל מיני דברים שבעצם הרמח"ל מטפל בהם שם. גם בסוגיית המידות הוא יטפל בהם בפרק ו', כלומר המידות באופן ספציפי, גאווה, כעס, קנאה, עד הפרק י"א נטפל בהם, רק שם. עכשיו אנחנו מדברים בעצם על יצירת המהפכה התודעתית הזאת, כן, שזה בעצם ליצור איזה, כמו אמרנו שהרמח"ל הוא לא בא לתת איזה, זה לא ספר עצות, זה ספר שמטרתו ליצור מהפכה בנפש, מהפכה באישיות של האדם. אז בעצם מתוך פרק א' אנחנו עכשיו הולכים להתנהגות המעשית הראשונה, שהיא בעצם הזהירות, שהיא קביעת עמדה, כן, עמדה של תשומת לב, כן, זהירות, כוונה חיי חוכמה. כן. זה משהו? סליחה. זה משהו? טוב. עכשיו, כל אדם מפתר בזהירות, תכף נראה לעומת הזריזות היא דבר שלא נמצא בטבע. כן, לא נמצא בטבע בכלל, זריזות זה רק בעולם האדם, זריזות. זריזות זה התגברות. כן, זריזות קשורה לגבורה ושמחה, אני מתגבר. אבל כל הזמן אני יודע שהגעתי לשיא, אני יכול יותר. כן, הכוונה, בעצם כל הזמן עושה מעבר למה שאני מרגיש שאני יכול, כן? הפוך, הטבע אף פעם לא עושה יותר ממה שהוא יכול, כי אם הוא יעשה יותר ממה שהוא יכול, הוא מאבד אנרגיה סתם.
הפוך, הטבע תמיד נוטה לעשות את המינימום הכרחי, נכון? בעל חי לא זז, כל תזוזה זה איבוד אנרגיה, הוא לא זז אלא לצורך הכרחי, הוא לא זז, הוא אף פעם לא עושה יותר. אז הזריזות היא, זה נדבר על זה ההמשך, זה המידה השנייה פה, מה שיקרא זה הרמח"ל, שהיא פונה אל הקום עשה, היא בעצם תכונה לא טבעית, לא טבעית. כלומר, האדם לא מוצא אותה בעצמו בלי שהוא מגביר את השכל, בלי שהוא מגביר את פרק א'. לעומת זאת הזהירות היא תכונה טבעית, גם לבעלי חיים, היא גם תכונה טבעית לבעלי חיים. כלומר, הזהירות זה תשומת לב בעצם ביחס שבין המטרה הכללית למה שאני עושה עכשיו. זה נקרא זהירות. נגיד, אם הזהירות הבסיסית היא, אני רוצה לחיות, נכון? ועכשיו זה גורם לי להיות מודע כל הזמן מה שקורה איתי. לשים לב. זה נקרא זהירות. כל הזמן לשים לב. אני בעצם חי את הפרט לפי המגמה הכללית. נכון? כל הזמן שם לב. האם אני חתול, אני כל הזמן מסתובב סביבי, כל הזמן זוקף אוזניים, כל הזמן מריח, אני כל הזמן שם לב, נכון? האם הדברים, בעצם אני נמצא במצב שהוא מסכן את המהלך הכללי שלי, נכון? מהלך כללי. לכן הליכת חיה היא תמיד בעצם אין לה שום בעיה לסגת אחורה. כל הזמן אין שום בעיה לסגת אחורה, נכון? זה הליכת חיה. זה לא שחיה עוברת ורואה סכנה והיא אומרת, טוב, כמה שנים כבר עברתי, נלך קדימה וזהו. הליכה קדימה והליכה אחורה היא אותה הליכה טבעית. נכון? אין שום בעיה, לברוח. ואת הליכת הבריחה היא לא הליכה שהריחה משהו אומר, די כבר, נתפוס ביטחון ונלך קדימה. זה לא הליכה, אין נתפוס ביטחון, אין דבר כזה. זאת אומרת, ההליכה היא בעצם כל הזמן עומדת, נכון, כמו שנכון, אתה רואה את התמונה של זברה שמגיע לנהר, והיא מיד בודקת מה קורה סביבה, נכון? כל הזמן היא בודקת, נכון? ואם במישהי היא בורחת, ועוד בורחת, עד שיכולה לחתוך, עד שיכולה לעבור, נכון? זה לא עמדה שהיא, איזה בסוף מתגברים על זה. לא, זה עמדה שכל הזמן בוחנת את האפשרות המעשית, כל הזמן בוחנת את האפשרות המעשית, בעצם לבצע את המשימה שאנחנו צריכים לעמוד בה, בהלכם זה משימת החיים. אז זאת אומרת ככה, אז אנחנו, תראו גם ההגדרה פה, שעניין הזהירות הוא שיהיה האדם נזהר במעשה ומענייניו. נכון? זה בעצם כאילו הגדרה בתוך עצמה, הזהירות שיהיה האדם נזהר. כאילו, אז מה בעצם אתה מחדש? מה אתה מחדש? הכוונה, כלומר, מתבונן ומפקח על מעשיו ודרכיו, הטובים הם אם לא. בעצם הנושא הוא מעשיו וענייניו, כלומר, מתבונן ומפקח. מתבונן, אני בעצם מתבונן לאיפה זה הולך, כן? מפקח, טוב, אני לא אמשיך מה זה בדיוק מפקח, זה כמו לפקח את הגל, כלומר, מה יש מאחורי האבן? מה יש מאחורי האבן? נכון, לפקח את הגל, מה יש מתחת לאבן? מה יש מתחת לאבן במציאות, ומה יש מתחת לאבן באישיות שלי? יש שתי שאלות, אני נראה בפשפוש המשמוש. כלומר, מה באמת מניע אותי פה? נכון? אני הרגשתי מלא ודאות, ובעצם אני צריך לפקח, להשלים לב טוב, מה באמת מניע אותי פה? אני מלא התלהבות. ברור לי שזה מה שמניע אותי, תסתכל טוב, תראה שמניע אותך משהו אחר לגמרי. נגיד, כעס, בסדר? כעס. נכון? למרות שזה נראה לך שזה כעס על המצווה, מניע אותך משהו אחר לגמרי, וגם המציאות, כמובן, המציאות נראית לך ברורה לגמרי, אבל מאחורי האבן יש משהו אחר לגמרי. זה נקרא לפקח. כמו לפקח את הגל. נכון? לפקח את הגל, הכוונה, להרים את האבנים ולראות מה יש מתחת, הכוונה, יש מפולת בשבת, ומותר לפקח את הגל. כן, מפקחים את הגל בשבת, בכתובות, נכון? לפקח את הגל. אם ככה, האדם יש בו צד של פיקוח וצד של התבוננות, כלומר, מודעות מתמדת לשאלה האם מה שאני פועל, או הצורה שבה אני פועל, הסביבה שבה אני חי, מתאימה להנגמה שבניתי פרק א'. מודעות מתמדת. עכשיו, מודעות זה בכלל לא עצבנות. אני חוזר על זה, זהירות לא יכולה להיות עצבנות. זהירות היא תנועה טבעית. נכון? אם זהירות היא עושה תנועה מתוחה, זה ייפסק על המקום. זה לא יכול להמשיך. יהיה איזה blackout. זה לא ילך. אם אני אעמוד כזה מתוח כל הזמן, אני אחטוף נקע בצבא ובסוף אני אשתחרר. אי אפשר לחיות ככה. הזהירות צריכה להיות
לגמרי משוחררת. אני נותן את הדוגמה של נהיגה. שנהיגה, אדם הוא בעצם מודע, נהג טוב, מודע להמון דברים שקוראים סביבו, נכון? מודע להמון דברים, ואם הוא נהג זהיר, כלומר הוא נוהג ככה במתח כזה, רגע על הברקס, נורא לנסוע עם נהג כזה, זה נהג הכי מסוכן. כלומר, הוא זאת משוחרר לגמרי, נוסע מהר, משוחרר לגמרי, ושם לב להמון דברים. זהירות לא יכולה להיות, זהירות זה בעצם לחיות נכון, זה לא משהו נוסף על החיים. אם זהירות זה בעצם הופך להיות איזה נקודה, צריך להיות זהיר. כן, נהג זהיר, נהג זהיר, אני לא נוסע זהיר, אני כל הזמן שם ברקס כזה שאני לא שם זהיר, זה מאוד לא הולך, זה מהר מאוד בעצם, זה הופך להיות תנועה, לא טבעית, הזהירות היא תנועה טבעית, גם לך לא טבעית, נכון? בעל חי כל הזמן מסתכל סביבו, כל הזמן מריח, כל הזמן שומע, כל הזמן מסתכל, כל הזמן, נכון? זה בכלל לא, זה לא תנועה, הוא רגוע לגמרי ועם אוזן כל הזמן פתוחה, נכון? הוא מתחבא ואוזן פתוחה. הוא שומע איזה רעש, מיד כל השערות שלו נסמרות, נכון? הוא כל הזמן מודע, והוא כל הזמן נינוח עם הדבר הזה, בסדר? זהירות לא יכולה להפוך להיות תנועה שעניינה הוא בעצם איזה מין מתח כזה של להיות זהיר. יש המון סכנות פה, צריך להיות נורא זהיר. זה לא זהירות, זה כבר פחד. טוב, השאלה איך מדברים על פחד עכשיו. מצב כזה שזה משתק אותי. יש המון סכנות בעולם, המון דברים בעולם. בעצם תיזהר על כל צעד וכו'. זה חייב להיות תנועה טבעית. מה מחדש כאן? מה הרמח"ל מחדש כאילו בהקדמה? החידוש הוא מעשיו וענייניו, כלומר מתבונן ומפקח. אבל הזהירות היא בעצם, הזהירות כוללת בתוכה שני מרכיבים. א', על המעשים הפרטיים, ב', על העניינים הכלליים, לקבוע את המטרות, קביעת המטרות עצמה והמעשה שבדרך אני עושה, כל זה יתברר בהמשך בפשפוש ומשמוש. העניין הכללי שבו בעצם אני נכנס לסוגיה, איך אני נכנס לסוגיה הזו? מה בעצם אני רוצה בסוגיה הזאת? ב', המעשה שעשיתי האם עשיתי יותר נכון. זה קשור להתבוננות, כמובן בעצם אני קובע את הדרך, מתווה דרך, אני שם אזימות קדימה. מה בעצם הדרך? לאיפה אני רוצה ללכת פה? אני יכול ללכת, נכון? לעומת הבעל חי, שיש לו, כמו הליכה, נכון? אתה רואה שנכון, בסרטי טבע, אתה רואה עומדים, נכון? ומרחים איפה ללכת, נכון? קובעים את המתווה הכללי, זה בעצם נקרא התבוננות, ופיקוח זה כל צעד וצעד עכשיו. זה מתבונן ומפקח, מתבונן ומפקח. אני חי, כי באדם, עוד נראה שבאדם יש משהו שהוא לא נמצא בעדי חיים, זה גם התבוננות לאחור, ולא התבוננות לפנים, אחרי מה שעשיתי. אני אראה את זה להמשך כל זה. אני רוצה לומר שהזהירות היא להיזהר. כלומר, הזהירות היא לא משהו אחר. להיזהר זו תכונה טבעית לגמרי, וצריך להיזהר, מה קורה להיזהר? במעשים, בעניינים ובמעשים. להתבונן ולפקח. כלומר, לתת מבט, בעצם אני מבין מה קורה, נכון, אני למשל נוסע בכביש, ואני מבין מה קורה מאחורי הסיבוב. אני מבין מה קורה אם מישהו מסמן לי שיכול לעצור, אולי הוא צריך לדלת שמאלה. אני שם לב כל הזמן, נכון? אני שם עיניים 200 לפנים. אני לא מסתכל על הפנסים. אני בעצם תופס כל הזמן, אני מתבונן רחוק, נכון? מתבונן רחוק. אני כל הזמן שם לב מה יכול לקרות פה, מה יכול לצמוח פה, נכון? אני לא מסתכל מטר קדימה, נכון? אני מתבונן רחוק. ואז אני קורא תמונה, בעצם רואה, מישהו עצר, הוא יכול לתת לי פה, מישהו, אני רואה שהוא מעט, אולי הוא יצא באמצע הכביש, או נתקע לו האוטו, אני רואה אותו עם המון עשן. מה זה אומר? אני רואה ברחוק רמזור, אני צופה שיכול להיות פתאום שיהיה לי אדום. אני כל הזמן צופה המון דברים, נכון? המון דברים. טוב, זה כלפי עולם הגוף. כן, הרבה יותר משמעותי, זה המהפכה שאנחנו רוצים לצור עכשיו, זה בעצם שהעולם שפרק א' הופך להיות המנחה המעשי של העולם של פרק ב'. זה בעצם החידוש העצום. כלומר, המהפכה של פרק א' בתפיסת העולם, היא מתחילה להשתלב בתנועות הטבעיות שלי. התנועה הטבעית החייתית הראשונית, זה תנועת הזהירות. זה אני שומר, אני פועל כל הזמן באופן שלא יזיק אל הרמה שלי בעצם. אני כל הזמן מודע לזה, שיש המון סכנות. כמו שלחיים יש המון סכנות, נכון? אדם נוסע בכביש, יש המון סכנות. כל טעות הורגת, נכון? זה נסיעה בכביש, נכון? בכלל, הליכה ברחוב, כל טעות הורגת. אתה עוקף פנס, אתה עוקף עמוד רחוב, אתה עוקף מישהו, כל טעות יכולה להרוג אותך, נכון? נכון? תכף נראה את המצב של עיוור על שפת הנהר. כל טעות הורגת, נכון? אז פי כמה וכמה, אבל כל טעות הורגת זה לא עושה אותך עצבני, נכון? אם אדם נוהג בכביש, למרות שכל טעות הורגת, הוא לא אמור לא לנהוג מתוח ועצבני, אבל הוא אמור לנהוג מתוך מודעות מוחלטת, נכון? מודעות, כל הזמן מודעות לסכנות ומודעות נראה המשך גם לדרכי הפעולה בסכנות האלה. נראה את המושג תחבולה, איך אני בעצם עוקב סכנות, איך אני מתבונן עם סכנות, נכון? גם זה צריך לתכנן מראש, מה שנקרא תכנון נסיעה, תכנון אירוע, תכנון כניסה לצומת, איך אני בעצם, מה יקרה אם אני אטעה, מה יקרה אני בעצם מתקע באמצע,
כן, יש לי מספר של הגרר, אני יודע, כאילו אני תוכנן, אני יודע מה יקרה אם התקעתי, מה אני עושה, אני התקעתי אומר, אוי, מה אני עושה עכשיו? אני אומר, תהי לי, מה אני עושה אם התקעתי, כן, יש משולש חזרה, יש המון דברים שצריך לעשות, נכון, וכו'. כך, באותו אופן, הזהירות, שיהיה האדם נזהר במעשיו ובענייניו. כלומר, כן, האדם, זה בעצם, כן, כמו שאומר בשבועות, האדם בשבועה, צורת האדם, כן, לא להיות בעצם מופקר, כן, אדם שאין לו שום מחשבה אנושית, מודעות למדרגתו כאדם, ממילא הוא הולך, כן, הוא שומר על הגופניות שלו, אבל לא שומר על החיים הנשמתיים שלו, כן, זה בעצם אין פה אדם, לבלתי עזוב נפשו לסכנת האבדון. הוא כאילו, זה כאילו, תפניר המשך, זה פעולה חיובית, הוא עוזב נפשו. אדם בעצם, כן, אדם מחזיק את הנפש, זה המצב הטבעי, והלא זהיר זה אדם שהוא עוזב נפשו. מאלף סיבות. זה קורה שאדם עוזב נפשו. כמובן הסיבה הבסיסית היא שלנו לא פרק א'. כלומר, אם אדם תופס את עצמו כמציאות גופנית, אז בכלל לא מרגיש שעוזב נפשו. נכון? אז בהמשך נראה מפסידי הזהירות. מה הדברים שגורמים לאדם לאבד את הזהירות, לא להיות זהיר? כמובן הדבר הבסיסי זה פרק א', נכון? אז לעזוב נפשו זה כאילו פעולה אקטיבית. אדם עוזב נפשו. כלומר, הוא בעצם לא מודע, הוא לא פועל, הוא עוזב את זה, כאילו, יש לו, הרי ברור לגמרי שאם אדם יש לו ילד קטן לידו, נכון? אז ברור שרמת המודעות היא מאוד גבוהה. טבעית לגמרי, נכון? אם יש לי ילד קטן לידי, שאני משגיח עליו, אז אני מאוד מודע, נכון? אני מאוד מודע למה שקורה, נכון? מי מדבר איתו, מי לוקח אותו, הוא הולך ליד כביש, אני מאוד מודע, נכון? מאוד מודע, אני כל הזמן מדוע, אני מפקח, אני מודע מאבחנות הסכנות, המודעות הזאת היא לא אדם שהוא נכנס למין מצב של השתגעות, של קריזה. זה לא, זה מודעות, זה פשוט כל הזמן להיות מודע, ולפי זה לנהל את ההתנהגות, נכון? אז אם זה כלפי הילד הקטן ככה, פי כמה וכמה זה כלפי הנפש. אבל אני מאוד מאוד מודע לאיזה אוצר יש לו, אני צריך לשמור עליו. אני כל הזמן רוצה להדגיש שזה תנועה טבעית. זאת אומרת, זהירות זה התנועה הטבעית. זהירות זה לא מין מצב שאני כל הזמן הולך ובעצם הולך בלחץ נוראי, אולי אני טועה. אדם שהולך בלחץ נוראי, אולי הוא טועה, הוא אדם שבסוף בעצם יקפוץ לו פיוז. זאת אומרת, המנגנון של הבריאות הטבעית יקפיץ לו את החיים, זה לא פיוז. הוא לא ימשיך עם זה, הוא ירדם, הוא יתחיל לצחוק. אדם שמאוד מאוד מתוח, נכון? פתאום הוא דווקא ברגעי לחץ, הוא מתחיל לצחוק פתאום. כי הנפש מקפיצה לו פיוז, אי אפשר לשאול ככה. את קופאת לו פיוז, הוא מתחיל לצחוק, להשתחרר. או הוא נרדם, הוא נכנס לפאניקה. המון תגובות יש לאנשים שמתוחים באופן קיצוני, הם תגובות שהן של קריסה כזו, נכון? שבעצם זה בלתי אפשרי לחיות ככה. הוא נרדם, בדיוק ברגע קובע הוא נרדם, בדיוק ברגע קובע הוא נכנס לצחוק, וכולי, המון מצבים כאלה. שאלה את זה. בסדר? אם זה כוח טבעי, אז לאדם בסופו של דבר לא יכול לכוון את זה. לא, יכול מאוד לכוון. זה טבעי, יש לי את זה, אבל לא צריך איכשהו... כל דבר אנושי צריך לכוון. כל דבר אנושי, אין דבר אנושי לא צריך לכוון. אין דבר אנושי לא צריך לכוון. ועוד פעם, הטבעי זה הכוח, אבל לשמור על הנשמה. זה הנקודה עכשיו. לשמור על הנשמה. יש לי כוח כזה, אני לא צריך לייצר אותו. לעומת זריזות זה דבר שהוא בעצם שייך למלאכים. המלאכים הם מהירים מאוד, הם יש להם כנפיים, הם רוצים ועושים מיד. אני רוצה, ואחרי זה מתחיל להגיד, זה מאוד קשה, אני מתעייף, נכון? אני רוצה, אבל מיד אני שוקעת ואני פתאום נתקר, אין לי כוח. נכון? המלאכים הם רוצים והם עושים. נכון? אין להם בעיה, נכון? הם עפים. לא, אבל הזהירות היא תכונה טבעית. עכשיו אנחנו מדברים על הזהירות הנשמתית היא שימוש, אני יוצא מהפכה, אני בעצם לוקח את התכונה הטבעית הזו ושומר איתה על מרכז החיים. נגיד טבעי לשמור על הגוף שלי, נכון? אדם מודע, אדם נופל משהו, הוא מודע, נכון? הוא נדרך, יש לו אדרנלין, נכון? הוא שם לב מה קורה פה, נכון? אדם באופן כללי בכביש, הוא דרוך, נכון? אדם עם תינוק, נכון? הרבה אנשים עם תינוק נוסעים יותר זהיר, נכון? כאילו החיים שלו, התינוק, נכון? הוא מרגיש, הוא נוסע יותר לאט, יותר זהיר, יותר מודע, נכון? זה גם כאילו דבר טבעי, נכון? דבר טבעי, לנסוע זהיר עם תינוק, נכון? עכשיו מדברים לנסוע עם זהיר עם משהו שיותר חשוב מהתינוק, הנשמה.
והנשמה, הסכנות שלה הן אחרות לגמרי. אחרות לגמרי. אחרות לגמרי. זה בעצם העבירות. יש פה אישה. תהיה מודע, מה עושים עכשיו? תגיד לי שלום, תתן לי יד. מה אני עושה? יש לו לשון הרע. אני בעצם חי חיי מודעות. אני כל הזמן מפקח על עצמי, שם לב מה קורה, מה האירוע שיווצר פה, איך אני מתמודד איתו. לא עצבנות. יש פה אישה, אני עכשיו, נכון, יש פה מכונית מולי, אני עוצם את העיניים ואחר כך שיתנגש. נכון, זה נהג זהיר, נכון, הוא עבר הרבה סרטים על תאונות, פתאום הוא שמע ברקס והוא עוצם עיניים ואחר כך זה יגיע. טוב, זה לא נהג זהיר, זה נהג מתוח, היסטרי, הוא לא מתמרן את עצמו. זה לא שאני רואה אישה ועוצם עיניים ואחר כך להתנגשו, זה בדיוק לא זה. אני רואה אישה, אני מתמודד, אני כל הזמן יודע, זה סכנה אבל, זה סכנה, שים לב טוב, יש פה אישה, יש פה דיבורים, יש פה לשון הרע, יש פה רכילות, יש פה חולות אסורות, יש פה, לא בודקים פה תולים, תראה מה קורה איתך, שים לב מה קורה. אני בעצם יוצר את המהפכה בנפש, במובן המינימלי, לא מינימלי, ההתחלה של זה בעצם לקחת את הכוח הטבעי של שמירה, כוח טבעי לגמרי, זה חייב להיות טבעי, כל אחד צריך למצוא בעצמו את הכוח הזה, אם לא מוצא באופן טבעי בעצמו, אם הכל בא לו כזה עצבני, אז חבל הזמן. זה לא ילך. זה לא ילך. אדם יש בו כוח טבעי כזה, נגיד נהג, מי שנהג לא זהיר, כן? מה שנקרא נהג כזה שככה על ההגה, על הברקס ומדי פעם שם על הגז. כלומר, בעצם הרגל על הברקס. אם יקרה משהו שישר, ובאמת קורה משהו והוא שם ברקס, זה הנהג הכי מסוכן כדוע לנהוג איתו או להיות לידו, פחד להיות ליד נהג כזה, נכון? כי לא על זה נדבר. עכשיו את הכוח הזה, אני לוקח אותו עכשיו אל הנשמה. בסדר? זה נקרא האדם נזהר במצב. האדם. כלומר בעצם מופיע פה עכשיו אותה תכונה חייתית, נכון? שכל אחד רואה אותה, נכון? מי שראה חתול, כלב, נכון? כל הזמן האוזן הזכורה הזו, נכון? כל הזמן, נכון? לא יודע בחתול גם שזה, אבל כלבים, נכון? יש להם כל הזמן כזה אוזן, מקפיצים אותה למעלה, נכון? או השערות נדרכות. כל פעם שומעים רעש, נכון? הם כל הזמן מודעים, אף פעם לא נרדמים באמת, נכון? כל הזמן מודעים, יש להם את השמוע, יש להם כל הזמן איזה סדר שהם בעצם מפשירים לעצמם, ושים לב מה קורה, נכון? כל הזמן, בכל סכנה, נכון? מסתובב בשיעור, זה לא מפריע לו לישון. הוא לא מודע לזה, אבל הוא מודע אם נכנס למשהו שהוא נוגע לעולם שלו, נכון? משהו נוגע לעולם שלו, הוא לא... אבל הכוח הטבעי הזה הוא כוח שהוא בדרך כלל בא לידי ביטוי בצורה פיזית. בעולם הגופני, כן. כן, ופה מדבר על הצורה הנפשית, זה משהו אחר, כן? האם באמת ניתן לקחת את הכוח הטבעי הזה? כן, כן, כן. עוד פעם, הכוח הזה הוא כוח השמירה על החיים. זה פרק א', אתה צריך ליצור מהפך בהבנת המושג חיים, זה פרק א', צריך ליצור מהפך. אם אתה מבין אותו טוב, אז זה מהפך. המהפך הזה זה לא איזה פילוסופיה. זה לא אתה אומר, תשמע, אנחנו בשיטה הזאת סוברים, אנחנו מצביעים למוישה. זה השיטה שלנו, ככה מקובלנו מאבותינו, זה לא זה. זה ליצור מהפך בחיים. אם אתה לא ליצור, זה פרק א', פרק א' זה ליצור מהפך בשאלה, מה זה חיים ומה המטרה של החיים. אם אתה חי את זה, אז בעצם התנועה עכשיו היא תנועה טבעית, תכף נראה, לא תכף, אבל נראה את זה לאט לאט, יש דברים שבעצם תוקעים אותי, למשל ליצנות, למשל חברה רעה. דברים שאני יודע אותם, שלושה דברים, נכון? הטיפול בטרדה עולמית, הליצנות והחברה הרעה, שלושה דברים שבעצם תוקעים אותי, לא מאפשרים לי להתפתח, לא מאפשרים לי. אני יודע, אבל לא מצליח להתפתח. זה כאילו נוצר איזה נתק. אני יודע משהו ואני לא עושה אותו. זה נקרא מפסידי הזהירות. אני יודע ולא עושה, למה אני לא עושה? כי אני כל כך לחוץ בחברה, אז אני לא מסוגל להגיד שאני את זה לא עושה. לא מסוגל. זה מתח כזה, אני לא מסוגל. לא, אומרים לי כולם, מה, כמו שבנהיגה, נכון, אדם מסוגל לעשות ליד חברים דברים נורא מסוכנים בנהיגה, כי החבר'ה לוחצים עליו, נכון? מה, אתה פחדן, מה אתה ילד, מה אתה פחד לנהוג, מה תגביר, והוא יודע זה לא טוב, אבל בעצם נוצר איזה נתק בין מה שהוא יודע ובין הדבשה. הוא לא מסוגל. טוב, נטפל בזה כל זמן המשך. גם כלפי, נכון, דברי הנפש, נכון, חברה רעה שזה משהו שהורס את האדם לגמרי, וכו'. בסדר? האדם הזה בעצם הופך להיות, נכון? זה נקרא אדם שהולך אחרי, ההפוך מזה, ההפוך מהזהירות, כלומר, ההפוך מזוהר השכל, מהזוהר הזה, אדם שחי חיי מודעות לנשמה שבו, זה מה שאנחנו מחפשים פה, חיי מודעות, נכון? ההפוך מהמודעות זה האדם שהולך עם ההרגל. זה ההפוך, כלומר, הרגליים מוליכות אותו. תמיד הלכנו, הוא בעצם, כלומר, אדם שהוא הולך בדרך ולא שם לב שחפרו בו. ככה אני הולך בדרך הזו יום, מה אתה מבט את המוח? ככה אני הולך, נכון? אבל חפרו בור.
עיוור באפלה. הוא בעצם לא מודע למה קורה סביבו. לא מודע. נכון? ההפוך מזוהר השכל, המתנגד הגדול לזוהר השכל, זה ההרגל. ההרגל, כמו שאמרנו, נוצר מההתנהגות האישית שלי, נכון? באופן יותר חריף מההתנהגות החברתית. נכון? אדם, כמו שנגיד את זה, נכון? ילדים, אתה רואה ילדים תלמודי תורה, לא ראו מעולם טלוויזיה, אבל הם יודעים בדיוק איך מבקיעים גול, איך מרימים את הידיים אחרי, איך נופלים כשנפצעים, נכון? הם יודעים את זה בדיוק. הם ראו את זה פעם ובעצם נהיה להם הרגל כזה. ככה עושים את זה. נכון? איך שמחים אחרי גול. איפה הם רואים את זה? אין להם טלוויזיה, אבל הם יודעים. איך קופצים, איך עולים, איך יורדים, הם יודעים את הכל. הם יודעים. כוונה, זה נקרא הרגל חברתי. כוונה, אדם ראה משהו, וככה עושים. ככה נוטלים ידיים. ככה. אנחנו לא מחמירים בזה. אנחנו לא... זה השיטה שלנו. הוא לא ברא אותה אף פעם, אבל הוא בעצם מזהה את עצמו לפי איזה חברה שבה הוא נמצא, נכון? וזה אנחנו. אז בעצם הוא הולך עם ההרגל, הוא לא מסוגל להעביר ביקורת על החיים שלו, לברון, להעביר ביקורת, לבדוק מה אני עושה, לשים לב טוב, לעורר את המודעות למשמעות של מה שאני עושה. לא, ככה עשינו תמיד, ככה נעשה תמיד, זה המנהג שלנו, אנחנו לא כמו ההם, נכון? כמו שאצלנו הרבה חבר'ה, נכון? אנחנו לא חרדים, זה בעצם פותר להם המון בעיות, הם לא צריכים לבחון כלום, הרי עוד לפני 10 דיברות, אנחנו אבל לא חרדים, אנחנו לא חרדים, אז זה, אבל אנחנו לא חרדים, אנחנו לא חרדים, לא תנף, לא תיגע, אנחנו לא חרדים, כאילו זה בעצם, זה דרך כזו מתוחכמת, או לא מתוחכמת, בעצם למנוע ממך אפשרות להתבונן, כי אנחנו הרי, אנחנו לא כאלה, אז מילא, אבל הם שמים שאלות טוב, זה שאלות של חרדים, זה שאלות של חרדים, זה לא שאלות שלנו, זה כאילו שאלות שלהם, זה חומרות של חרדים, או שאלות של חרדים, או האתרוגים, אז לא אותך, אנחנו לא, טוב, אתה בעצם מאבד אתה פותר את עצמך באיזה הרגל, וזה נקרא, ההפוך מזה, זה הרגל. ההרגל זה כמו עיוור באפלה, כי לאדם יש רגליים, יש לו רגליים, כלומר, יש לו כל תנועה, אבל הרגליים על מה בנויות? אז יש לו עיניים. זאת אומרת, זה בעצם, זה יש תאום בין הדברים, נכון? זה כמו, נכון, שכל, למי צריך להיות שכל? למי שיש לו טוב לב. נכון, משום חז"ל, דרך ארץ קדמה לתורה. מי שיש לו שכל בלי טוב לב, הופך להיות מפלצת. נכון? דרך ארץ קדמה לתורה. אם יש לך שכל בלי טוב לב, אז זה מפלצת. אם יש לך רגליים בלי עיניים, הרגליים הופכים להיות הדבר הכי מסוכן זה שתמות. לכאורה, יש לך רגליים, מצוין, תלך, יש לך רגליים, אני רוצה לנצל את עצמי, למה לא? לממש את עצמי, לחוות את עצמי. רגע, אתה משוגע, אתה תמות. שב במקום, אתה לא תמות. אתה תלך, אתה תמות. העיוור ההולך, הוא בעצם מנצל כוח שיש לו באופן שהכוח הזה מוביל אותו לאבדון. דיינו, ההרגל מוביל אותו לאבדון. לאבדון. זה הדוגמה הראשונה, נכון? שהוא, איך הדוגמאות הן מחריפות, נכון? שהוא עוזב נפשו, נכון? הכל בנוי על זה שיש לך אמון בנפש, אמון על פרק א', אמון שהנפש העיקר של האדם, אמון בחיים הפנימיים של האדם, אמון בזה שיש לאדם ערך גדול לחיים שלו, שיש משמעות גדולה לחיים שלו, שיש משמעות גדולה למעשים שלו. המעשים שלו זה בעצם מה שיכול להביא אותו לעולם הבא. הכל בנוי על זה. אם אדם, נכון, שהשאלה היסודית היא לא מי זה אלוקים, אלא מי זה האדם. מזה מתחיל הכל. כי אם אתה מזלזל באדם, אתה בעצם לא רואה חשיבות גדולה מה שאתה עושה, לא רואה חשיבות ענקית בפעולות שלך, אז ברור שאתה לא יכול לעורר את זה. כי מה עלייך, מה עלייתם? כי אתה בעצם עושה, לא כזה נורא. הרמח"ל רואה את כל הגישה הזאת מהזהירות, דווקא אחרי קודם זה לימוד תורה? זה לא לימוד תורה עכשיו, זה השקפה של התורה. השקפה, אני כדאי שאני יכול לפקח, לראות מה נכון או נכון, צריך ללמוד תורה, לא? כאילו, אני לא יכול לדעת מעצמי מה נכון ומה לא נכון. בשביל זה ללמוד תורה. זה נראה המשך, כן. אבל ללמוד הלכות. כן, נראה המשך, כן. רגע, אבל עכשיו, שים לב טוב, יש שתי נקודות. יש נקודה אחת שהיא, בעצם, איך אני יודע מה זה טוב מה זה רע? מה זה טוב מה זה רע? נכון? זה תחילת פרק ג', נכון? הוא צריך לבחון מהו הטוב האמיתי שבך בעודו ומה הרע האמיתי שעמוס ממנו. זה לימוד הלכה למשל. בסדר? אבל יש עוד לפני זה יצירת המודעות. אני בא ללמוד הלכה. למה ללמוד הלכה?
הלכה, זה דבר הכי מעיק, הכי מעייף. הכי מעייף. תיק, עוד סיפור, עוד דבר, כל דבר יש למה להגיד. תן לנשום קצת, נכון? מאיפה שמענו את החומרות האלה? זה הניגון, אתה בעצם בונה את המוטיבציה. למה אני רוצה ללמוד הלכה? למה אני רוצה ללמוד הלכה? כי אני לא צריך כעיוור. אני הולך כעיוור. הלכה לא מגיע מהטכנית שלה. אני לא מבין, יכול להיות שאני עושה הלכה. עכשיו אני מדבר על השאלה מה המוטיבציה ללמוד הלכה. זה הפרק הזה. מה המוטיבציה? זה לא רק הלכה, זה גם מוסר. זה לשים לב למניעים שלך. לשים לב טוב, מה מניע אותך בעצם? אתה יכול לעשות פעולות הרסניות, נכון? אדם, בפרק י"א, נדבר פה על הכעס, נכון? אדם יכול, כמו שאומר הרמב"ם במורה נבוכים בבית מ', יכול להיות מצב שבו אדם, הוא רוצה לחנך את בנו, שהוא מאחר לתפילה, והוא דופק אותו בקיר והורג אותו. מה בעצם מניע אותך? התפילה או הכעס? מה מניע אותך? ככה מקובל אצלנו, מגיבים בתקיפות כלפי איחוד התפילה. מה מניע אותך בעצם? התפילה או הכעס? אתה צריך ללמוד, מה מניע אותך? אתה צריך ללמוד, ליצור מוטיבציה לדבר הזה. לשים לב שיש בעיה. אתה לא יכול לומר, ככה התרגלנו, ככה עשינו, זה המנהג שלנו, דברים כאלה. זה יגרום לך רצון ללמוד הלכה, זה ברור. או בכלל להיות מודע למה שאתה עושה, להיות מודע למניעים שלך. המון דברים זה יעורר בך. כל לחיות חיי אדם. חיי אדם, שהנשמה שבו היא מעוררת בו את כל האינסטינקטים הטבעיים שבעצם מניע אותי, מה אני עושה, למה אני נוסע, למה אני הולך. זה הדבר הראשון שצריך ללמד את הילד? מה הכוונה? חובת האדם? לא, כי הרב אמר שעוד לפני שמגיעים למעשים... חובת אדם. באופן כללי, זה בין 5 למקרא. כן, זה המקרא. משנה והלכות. משנה והלכות. באופן כללי המקרא זה תפיסת העולם של היהדות, כן? באופן כללי, כן? יש בורא עולם, יש טוב בעולם, יש מתן תורה, יש גאולה, כן? יש נפש, קדושה, אברהם אבינו, כן? באופן כללי זה האהבה והאמונה. זה בעצם עד גיל 5 באופן האישי יותר, ומגיל 5 זה כבר יותר המידות קצת. עד גיל 5 זה רק גוף. רק גוף. הגוף שלו מאוד מאוד אהוב. הפרטיות שלו אהובה, זה מאוד חשוב הדבר הזה. זה בעצם אמא שכל מה מחזיקה אותו. הגוף שלו מאוד מאוד אהוב. הפרטיות שלו. מגיל 5 הוא מתחיל להיות חברתי כבר. זה חברתי. לתפוס את העולם באופן רחב יותר. משהו. 10 והלכות. כן. טוב. לבלתי עזוב נפשו. הוא כאילו עוזב את נפשו. יש לו איזה אוצר, נכון? והוא פשוט עוזב אותו. זה כאילו, אתה מבין, עזוב נפשו, זה הפעולה, זה פעולה, זה כאילו פעולה מודעת. איך אתה עושה את זה? זה לא נורמלי. איך אתה עושה את זה? עם פרק א', הרבה מאוד מהאנשים בכלל הם, כיוון שתופסים את עצמם כמו איזה מיקרוב על, כוונה בעצם, הוא רוצה לחיות כמו שחיות חיות, נכון? אבל הוא, בסדר, אבל הוא רק יותר עצבני מהם ויותר מתוח מהם, והחסדות יש להם, נכון? זה מחזה מדהים, אתה רואה חסדות נופלות על איזה שדה, ויש לכולם אוכל. אז ברור הכין את זה, זה מחזה מדהים, מעורר, זה במה נחמה, לבני אור רבא שיקראו, זה מחזה, בנו של עולם, הם באו מ1,000 קילומטרים פה, ויש להם אוכל מוכן, והאדם כמו חכם מאוד צריך לעבוד, ובעצם אין לו כלום. המחזה הזה הוא מחזה שצריך לעורר, זה מחזה מדהים, נכון? אתה רואה איך, אני צייתי מהתפילה, ראיתי דרורים, מישהו ילד שכח סנדוויץ' בשקית ניילון. אז הם הצליחו לקרוא את השקית, עשרות דרורים, זה מדהים, איך אתה לא מכין את זה, לכולם יש אוכל, לכולם יש אוכל. מי המתוח מהפרנסה, משבר כלכלי, לא משבר כלכלי, משבר... אדם, נכון? זה בעצם מה זה העמדה של הבעיה, דברנו על זה בפרק א' הבעיה. האדם אמר, זה הבעיה. לא, אני בכלל, זה לא הנקודה שלי, זה פרק... המהפך חייב יותר פרק א'. עכשיו נפקא מיני המהפך זה בעצם פרק ב'. אתה מאוד נפקא מיני, אבל זה קודם, כאילו, את זה שלכם צריך ללמוד כמו עיגול, פרק א' זה לא תחילת מסילה. זה כמו עיגול שיש לו איזה נקודת אמצע, ועכשיו בסביב זה נבנה הכל. כיוון שפרק א' זהירות, כיוון שפרק א' זריזות, כיוון שפרק א', ככה צריך ללמוד את זה. הכל בטח חוזר לפרק א', נכון? כי פרק א' הרי התחיל יסוד החסידות. יסוד החסידות. נכון? זה לא פרק א' מוביל לזהירות, זהירות מוביל לזריזות. לא, באופן טכני ככה, אבל מי מוביל לזריזות? פרק א'. ולא זהירות. מי מוביל לנקיות? פרק א'. אני יודע איזה נפש יש לי, אני צריך להיות נקי. אז איזה נפש יש לי, אני צריך להיות חסיד. זה בעצם
השלבים של הזהירות, זריזות, נקיות וכולי, זה השלבים של ההטמעה בנפש, הפדגוגיה, איך אני עושה את זה. נכון, זה מה שאמרנו, זה הברייתא של רבי יחס בן העיר, שהיא מיוחדת בזה שהיא לא נותנת רק עקרונות כלליים, כמו שהתורה אומרת, יראה, אהבה, שמירת כל המצוות, טהרת הלב והדבקות. מה שאומרים שנים מחכים ליראה, הפסוק הזה, נכון? שזה בעצם יצירת מטרות כלליות. אלא הברייתא הזאת נותנת לך איזה שיטה, איך עושים את זה. אבל השיטה היא שיטה בהטמעה, ולא שיטה בבניית המגמה. אני כל הזמן חוזר לפרק א', כמובן, איך אני בונה זריזות? מפרק א', לא זהירות בונה בזריזות. פרק א' בונה בזריזות. מתי אני אבנה בעצמי זריזות? אחרי שיש לי כבר זהירות. אם אני אבנה בעצמי את הזריזות לפני הזהירות, זה לא טוב. זה לא טוב. אבל מה מניע זריזות? פרק א'. אני אתן חשבון. כל הזמן צריך לחזור על המהפך הנפשי. נכון? מה שאנחנו אמרנו שהרמח"ל נותן לך זה, הרמח"ל הוא לא אציס גייבר. הרמח"ל בכל ספריו הוא יוצר נקודת מהפך. מהפך. זה הבנה אחרת גם של המציאות. מה שדברנו הרבה בהקדמה, נכון? שהרמח"ל פונה בעיקר דווקא לאותם אנשים, נכון, שיש להם צמאון אדיר לחוכמה. אליהם הוא פונה. הם הבעיה ואליהם הוא פונה. אלה אנשים שרוצים להבין את העולם באופן אחד לגמרי, נכון? מה שאמרנו, אנשי השכל המהיר, שהם עוסקים או בלימוד הלכות, או בפלפול, או באגדות, נכון? אנשים שבעצם רוצים לתפוס את הכל בגדול. אליהם הוא פונה. הוא לא פונה לאנשים, ברור שזה אפשרים, כותבים אותו גם מנוקד. גם אנשים פשוטים, נכון, נהנים ממנו. מרגישים שזה, בכל אופן, חיזוק כזה וזה, אבל זה לא הרבות. הרבות היא אותם אנשים שהם חיים בעולם, שהם רוצים לראות את הכל בקטן, כחלק ממשהו גדול. המיקרו והמקרו משולבים אצלהם, כי ככה חושבים בגדול היום. אליהם הוא פונה, ובעצם אותם אנשים שיוצאים את המהפך הזה בנפש, מתחילים לזהירות. זה מתחילים לזהירות. מישהו בא ככה, תתחזק לפני מה יריב, זה לא הנקודה. זה מה שנכון, זה ברוך הוא לפני מה יריב. שסדר מוסר זה לפני מה יריב, נכון? אז ברוך הוא לפני מה יריב, קוראים את התקרה, ברוך הוא אחרי מה יריב, וחצי מהאנשים ברחו החוצה. זה התפעלות. זה בעצם יוצר איזו התעצות גדולה מאוד, אתה צריך להגיע לאיזה שיא לפני מה יריב, ואז מתוך זה, גיב הקלאפ, אומרים, ברוך הוא, כולם אומרים, קוראים את התקרה, והראשים מעריך בתפילה, כולם כבר אמצע נמאס להם יצאו החוצה. מה, כמה כבר מושך אותנו פה, ברוך אחרי מה, כבר לא נשאר פה אף אחד. טוב, זה כבר כמו קדיש אחרי מת. זה לא זה, זה ייצור מהפכה בתודעה, לא מהפכה עכשיו בהתרשות הזאת. כי הכל חוזר לפרק א', אתה צריך להבין את החיים באופן אחר לגמרי. לא שאתה ממשיך מאותם חיים ואומר, תשמע, כמה אני לא בסדר. בסדר, אני יכול להגיד את זה בפעמים, אני מתחיל להרגיש בסוף, תשמע, זה גולש לי בסוף. זה לא הנקודה. כי הנושא הוא האדם והעולם. אנחנו פונים לאותם אנשים, יש להם נטייה כזו. וזה היום מאוד מאוד מפותח. זה אנשים אינטליגנטים, יכולים להבין את האדם כחלק משהו גדול. רוב האנשים מבינים את זה בכלכלה, מבינים את זה בביולוגיה, מבינים את זה בכימיה, בפיזיקה, לא מבינים את זה בכלל בחינוך. זה בכלל לא קשור לאדם עצמו. כלומר, ביולוגיה בגדול, כימיה בגדול, פיזיקה בגדול, כלכלה הוא בגדול. הכל קשור לכל. גיאולוגיה בגדול, דוחות טקטוניים, הכל קשור לכל. וחינוך, מה שנקרא מוסר, חינוך. צריך לחזק את הערכים בחינוך. משפטים כאלה שהם נשקיע הרבה יותר בחינוך. יהיה כיתות יותר קטנות, יהיה כיתות מוזגות. נשקיע הרבה בחינוך אחרי הבחירות הבאות. הרבה נשקיע בחינוך. בעצם זה נושא פרימיטיבי, כן? אני הולך להיות פרופסור לחינוך, כן? זה ברור, כל אחד מבינים. מה בעצם התואר בחינוך, מה זה בעצם אומר? מישהו לא יצליח, לפחות שיהיה תואר בחינוך, שלפחות יהיה לו משהו. זה לא נושא. זה לא נושא. אליהם אנחנו פונים. כי בעצם נושא חינוך האדם הוא נושא פרימיטיבי, לא חשוב, לא מטופל. כי הוא לא נתפס כחלק ממהלך אדיר, משמעותי, תפיסת עולם. דבר שיש לו איזה חשבון גדול. כמו שנגיד, זה מעורר אפילו כלכליים, שזה נושא היום, זה מעורר שערה פנימית, אתה מרגיש שאתה, וואו, אתה מבין איך תהליכים שנראים לך בכלל לא קשורים אחד לשני, איך הם קשורים, איך הם נוגעים אחד לשני. זה מעורר צמאון פנימי, למרחב, לגודל, אפילו נושא עם כלכלה, זה לא הנהלת חשבון כלכלה, זה פתאום לתפוס, זה פסיכולוגיה, זה המון דברים ביחד, איך אתה פתאום, הכל קשור. פי כמה וכמה, לימוד מוסר. אל זה פונה הרמח"ל. אם זה בעצם לא עובר את נקודת הצמאון הזו בנפש, אלא צריך ללמוד מוסר, צריך להתחזק, זה בעצם פונה לנקודה הזאת, תשמע, אני מרגיש שאני לא בסדר, אני צריך יותר טוב, בסדר, נו. מדי פעם אדם מרגיש שהוא לא טוב, ואז אומרים לי שהמון שיטות היום, איך ללמוד לחיות עם עצמך, נכון, המון ספרים שבאו מאמריקה או מאוקראין, המון ספרים איך לקבל את עצמך, לאהוב את עצמך, להעריך את עצמך, לא להלחיץ את עצמך, לא להיות ביקורתי עם עצמך. יש שם המון ספרים כאלה של
עוברת לך כאלה קטנים, אומרים לך, תשמע, קח את הגלות, תראה את הצד החיובי, כל מיני וורטים כאלה, כמו אסתרקל, לא יודע בזמן לכם, היום אסתרקל, אתם יודעים אסתרקל? אתם לא יודעים מה זה, מה? אתם בתור, לא יודעים, אסתרקל זה היה כל מיני, לא יודעים את חיה, אבל אסתרקל זה היה כל מיני ורת לך כאלה, של עצות כאלה. פשוטות, חייך אל החיים, זה לא כזה נורא, קח את הדברים בפורציה, איזה גאי לא. אז זה נקרא לימוד מושג, כמו אדם בעצם עצבני לו, אומר, תשמע, הפרנס הזה לא הכל, האישה זה לא זה, תחייך אל כולם וחייכו אליך, לתת כמו הפרחים, ורת לך כאלה, זה לא לימוד מוסר. זה לא מוסר. כמובן, אדם בלחץ ומרגיעים אותו, אדם בלחץ ומרגיעים אותו, זאת אומרת, אדם בלחץ דתי. תשמע, אדם חולה, הוא מתפלל חזק מאוד מאוד מאוד, הוא עברי, הגעתי. לא על זה אנחנו פונים. זה לא על זה אנחנו פונים. לא על זה, בעצם לא בשביל זה הרמח"ל כתב בספרו, לא שזה לא חשוב. לא, זה נושא, כי הרמח"ל מטפל בסוגיה המרכזית, כמו שאמרנו מאז דור ההשכלה, שאלת האדם והעולם. האדם והעולם. האדם והעולם. כלומר, איך אני תופס את עצמי כחלק מהעולם, בתפיסה שלי של העולם. המקרו והמיקרו. היום אי אפשר לחשוב אחרת. מה כלומר, אדם מפותח. אדם לא מפותח, הוא רואה מה שקורה מולו, בכלל לא חושב שזה קשור לתהליכים. גם אדם שפיתרו אותו מבין היום שזה קשור לתהליכים עולמיים. הוא מבין, אני חושב שגם אדם פרימיטיבי, היום ככה מדברים, הוא מבין את זה. נכון? שזה שאין מים היום, יודעים שזה קשור לתהליכים עולמיים. זה לא בברר שלי אין מים. יש משהו בעולם שאין מים. אני חושב שאנשים, גם אנשים פשוטים מאוד מבינים את זה היום. גם אנשים שלא יודעים מדע, שמעו על זה, שמעו. שיש איזה בעיה, חמה, לא יודעים מה זה חמה, אבל הם שמעו שיש איזה בעיה, חומציות. לא יודעים בדיוק מה זה, חושבים, לא, אבל הם יודעים שזה קשור לתופעות גדולות. שזה לא תופעה פרטית. נכון? המקרו והמיקרו מתחברים, תופעת האיור. איור בעין. איור בעין, אתה נגיד ככה. איור בעין, כן, לא איור באלף, איור בעין, כן, שזה תופעה, אנשים מבינים, עכשיו שמבינים. וחינוך, צריך להגדיל את הערכים, צריך הרבה יותר להשקיע בערכים, הרבה יותר, נכון? כלומר, יש איזה רצח, צריך לחנך, נגמר הרצח, נגעו כולם, ממשיכים, אין איזושהי משמעות עמוקה, זה לא שיטה. אל זה פונה הרמח"ל, צריך לתפוס אותו, אחרת אתה בעצם מפסס את כל הסוגיה. אני יכול לומר שהרמח"ל הוא אדם, הוא בכל תחום שהוא נוגע בו, הוא מהפכן אדיר, הוא נותן הכי ספר, מבחינה זו, מוסתר, זה מזל שרים. מבחינה זו יש בו את המסקנה של הכל. נכון? יש ספרים שם, שמניסטל גם, אבל כל מבט שלו הוא מהפכה. הרמח"ל ממש, הוא נותן, נכון, זה בעצם כמו המהר"ל, זה בעצם נותן איזה, לפני הגאולה, זה נותן מבט אחר גם על הכל, אחר גם על הכל. הביקורת אדירה כלפיו, נכון, כי הוא כל כך, הוא נותן איזה מבט אחר, הוא לא מצטרף בתור איזה פרט, כאילו הוא נצטרף בהתנגדות חזקה מאוד, וכמה יוצאים להגן עליו, הגר"א, יוצאים להגן עליו, נכון, כמה דברים שהם כאילו, מי עומד להגן עליו הרמח"ל, כי הוא נתפס, הרי הוא צעיר מאוד, נכון, הכל נכתב אצלו בשטף אדיר, בגיל צעיר הוא נפטר גם, נכון, הכל בשטף אדיר, וכאילו, בין מי זה האלם? מי זה בכלל שיכול ככה הוא הספר הכי נסתר, הכי חשוב, מבחינת בעצם זה מגיע הכי ממש, זה בעצם מזל שרים, שמסתיר בתוכו את הכל, בונה בתוכו את הכל. טוב. לבלתי עזוב נפשו. לבלתי עזוב נפשו לסכנת האבדון חס וחלילה. ולא ילך במהלך הרגלו. כן, אדם בעצם מתרגל מילדות, בעיקר נכון, הרגלים נקבעים בנו בילדות. כמובן, הרגל זה כמו שאמרנו 8 פרקים, זה כוח המדמה. כוח המדמה, כמובן, התמונות שהתרגלתי אליהן, ככה הולכים, מה שנקרא היום תרבות נהיגה, נכון? אדם גדל בחברה, תרבות שתייה, תרבות נהיגה, תרבות אישון. לא יודע מה זה נקרא תרבות, כמובן, צורה שבה האדם מתרגל לחיות, וכאילו זה נהיה הקוד החברתי, ככה חיים. זה נהיה הנורמה. זה נקרא הרגלים. הנורמה החברתית, זה עיוור באפלה. כמובן, זה אדם שיש לו רגליים, אבל הרגליים הם בעצם, זה למי שיש לו עיניים. אין רגליים למי שאין לו, הרגליים למי שאין לו עיניים, זה פשוט הופך להיות, המביא אותו לאבדון. רגליים רק אם יש עיניים, או מישהו עוזר לך, לא משנה. והנה, אם זה הרגל הזה נוצר בילדות, אבל זה שהם פרדים אנשים מבוגרים, לא ילדים. אז זה דבר, בסדר, בילדות כבר, מוסר לא מכרחים בילדות, בסדר, אז מוסר, אחרי זה כבר מאוחר מדי. למה מאוחר? למה זה מאוחר מדי? הרגל נוצר בילדות, נכון? אז
כבר לפני שזה יהיה הרגל, כדי ליצור את המודעות הזאת. אי אפשר ליצור את ילד מודעות כזאת. לא, פה זה אדם מבוגר, זה לא ילד. רמח"ל לא פונה לילדים. נכון, אבל אמרנו שהבעיה היא ההרגל. ההרגל. שהבן אדם מתרגל. יש התמודדות. מה? לא. ההרגל הוא בעיה אם אדם הולך בהרגל כשהוא עיוור. יש לאדם הרגלים, כמו שאדם תאוות. פעם שבוע דיברנו על תאוות, לא זוכר. סוגית התאוות, מתי דיברנו? שבוע או שבועיים, נכון. יש לאדם תאוות. יש לאדם הרגלים, זה המציאות. ההרגלים הם מצוינים מישהו זו עיניים. אז הוא בעצם מתמודד כל הזמן במציאות. בגיל הילדות יש רק הרגלים. אם אדם קנה לו הרגלים טובים, זה רווח אדיר. בגיל הילדות אין בכלל עיניים, יש רק הרגלים. ילד הוא פוטה, הוא עיר, הוא תאי שהוא רץ לכל מקום, הוא בכלל לא יודע מה. הוא בכלל לא, אין לו עיניים לילד. הוא עיוור ממש. נכון? הוא, כמו שבפי שלהם מתואר על הנער, יכול לומר כל הזמן, ילד זה נער. הנער הפוטה שרואה אישה, נכון? הומייה מאחורי החלון, ואומר וואו. נכון? והוא בכלל לא מבין איזה אסון הוא נכנס. נכון? הוא בכלל לא מבין איזה אסון הוא נכנס. והוא הולך אחריה, כאוויל וכסיל, נכון? הוא הולך אחריה, הוא נכנס לאסון נורא. אסון נורא. שזנות, זה אסון נורא. אבל היא צקצקה לו בעיניים, והוא כך מבסוט מזה, הוא לא רואה כלום. נכון? טוב, זה עיוור. עיוור עם רגליים, זה נער. לכן עיקר המוסר זה לנערים. שמע בני, אל תסבור אותך, תברר טוב, מה אתה עושה? כי הנער מרגיש את ההרגשה הזו של, מה הבעיה? מה הבעיה? בסדר, זה מוסר, תחזק, שמע בני מוסר אביך. אדם מבוגר, זה יותר קל לו, או אדם, זה קשה. מה זה אומר? יש לנו הרגלים. טוב, תחמוד עם זה. הרגלים זה רגליים, צריך להתמודד. הרי אנחנו לא חיים בעולם ניוטרל. טוב, עכשיו נתחיל מההתחלה. אז בעצם זה עוד פעם, זה נהיה משהו תיאורטי, זה לא מציאותי, אתה מבין? הרמח"ל הוא ספר מעשי. הוא בונה אותך בתוך המציאות שלך בתוכה. אין אדם שחי בלי הרגלים. ואין אדם שאפילו חי בלי הרגלים לא טובים. נגיד, איך אדם שהיה נוהג על אוטו קטן שהפך להיות נהג מסעית? נכון? אתה רואה איפה נהגי מסעית כשהם עוקפים, הם חושבים שהם איזה מיני מיינור, הם בכלל לא יודעים בכלל, הם חושבים, הם נוהגים ככה, יש לך פול טריילר, אבל אתה רואה שהוא בעצם לא עיקל, שהוא במקום אחר לגמרי, הוא נוהג כאילו זה, בעצם הוא לא עיקל במקום אחר לגמרי, נכון? יש לו הרגל, אז הוא נוהג עכשיו בלי עיניים, הוא בעצם לא מבין מה קורה איתו. אז צריך להטמיע בו התנהגות כביש אחרת, למרות שיש לו הרגלים. ברור שזה אפשרי. טוב, והנה זה דבר שהשכל לחייבהו ודאי, מה? כי אחרי שיש לאדם דעה והשכל להציל את עצמו ולברוח, להציל ולברוח, זאת אומרת, נקודת מפתח לנקודה הזאת זה הבריחה. כלומר, הבריחה כתנועה טבעית, לא מעצבנת. fight or flight, אני כמובן או בורח או נכנס, או בורח או נכנס. זה תנועה טבעית לגמרי. נכון? אני רואה משהו, אני בורח אחורה, נכון? תנועת חיה, היא תנועה טבעית לגמרי, נכון? אני רואה בעיה, אני לא נכנס. אני אומר, די, כמה פעמים אני לא נכנס. על לברוח, אם זה תנועה טבעית, אז אין שום מה לברוח. שום מה לברוח. הליכת נחש. נכון? הליכת נחש. אני רואה בעיה, הליכת נחש. נכון? אני לא אומר, צריך לראות את המציאות מול העיניים, אנחנו אומרים. עכשיו אני רואה מולי מכונית, אני רואה את הבעיה, לעמוד מולה באופן ישיר, לא לעקוף אותה. טוב, בום. הפוך, צריך לעקוף אותה, כל הזמן לעקוף. זה המציאות, כל הזמן צריך לעקוף. בעצם, הליכת הזהירות היא הליכה שהיא לא אומרת, תשמע, צריך לעמוד מול הבעיה, לראות את הבעיה בעיניים. כל מילים כאלה, מה זה אומר בעצם? זה לא זהיר. הזהיר רואה את הבעיה, והוא עוקף, כל הזמן הוא בורח ממנה. בורח מהבעיה, אצלנו, לברוח מהבעיה זה מילה היום, בעולם שלנו זה מילה רענות, לברוח מהבעיה. בטח, מה שאתה לברוח מהבעיה, אתה רואה מוח המכונית דוהרת. בוא נחשוב מה אני עושה. צריך לברוח מזה, ברור צריך לברוח מהבעיה. זה תחזור אחר כך, כאילו, זה בין מכונית ל... לא, אבל החיים מלאים, זה הליכת חיה, הליכת חיה היא רואה אריה, אז לא אומרת לעצמה, תשמע, צריך להפסיק עם הסיפור הזה של האריות פה. לא, היא עוקבת אותו, היא עוקבת, היא בורחת. לא, תבינו את הנקודה. זה נכון, אבל תבינו את הבעיה. יש פה נקודה, הבריחה, אנחנו מדברים על זהירות, הבריחה היא תנועה טבעית, fight or flight. ההליכה קדימה, בא לך תמיד הולך, קדימה, אחורה, אין לו שום בעיה. הוא הולך, הוא מדלג אחורה, אתה לא רואה שום מתח על הפנים שלו. הוא לא אומר, פעם עשירית באתי כבר, מספיק. פעם עשירית אני באתי לנהר, די,
ביטוחן נלך קדימה. טוב, האריה אוהב כאלה בעלי ביטוחן. לא, הוא הולך קדימה, אחורה, קדימה, אין לו שום בעיה. זה לא שאתה אומר, די, כמה פעמים אני יכול לבוא ובסוף אני לא יכול לאכול פה כי לא כשר פה? יהיה בסדר. מה יהיה בסדר? זה התנהגות לא של חיה, לא טבעית. לא טבעית. זה הנקודה של לברוח. לברוח ממה? מאובדן נשמתו. הוא מסביר פה מה זה נקרא אבדון של מה. על מה אנחנו מדברים פה? אבדון של מה? סכנת האבדון של מה? אתם רואים? הוא מגדיר עכשיו. על מה דיברנו קודם? אובדן נשמתו. ואנחנו מדברים פה עכשיו על האדם שהוא בתודעה פנימית שהאוצר האדיר שלו זה החיים הנשמתיים שלו, וזה הוא מפחד לאבד. נכון? אתם רואים אנחנו מסביר? אתם רואים קודם אמר, בלתי יעזור נפשו לסכנת האבדון. עכשיו הוא מגדיר את זה, נכון, מה זה אבדון? אובדן נשמתו. אובדן נשמתו. מה? זה לא קשור לזהירות. מה קשור לזהירות? זאת אומרת, זה נושא אחר גם בזה. מעט מאוד אנשים יכולים לדעת איך לפתור בעיות. אני יודעת שיש בעיות להתמודד איתם. פונה? להיות זהיר. הזהיר. החיה לא פותרת אף בעיה. זה חיסרון שלה. חכה, אבל זה זהירות. אתה אומר שיש עוד דברים. יש עוד דברים, זה נכון. יש גם תורה. אבל עכשיו אנחנו מדברים על הזהירות. הזהירות, החיה עוקפת. החיה עוקפת. דיברנו על זה, אתה למד מרן? בתפארת דיברנו, אדם מתקן. חיה רואה בול שנשבר. היא עוקפת אותו. היא לא אומרת למה הוא נשבר. היא פשוט עוקפת אותו. זה זהירות. השלב הראשון הוא להיזהר? זה היסוד של הכל. אחרת אם אדם לא ייזהר, אז זהו, כבר לא יהיה מי שיזהר. כן. התפתלות, אבל נראה לי התפתלות זה סוג של התמודדות. בריחה. זה המשך הלאה, שזה פעם. או הליכה אחורה. בריחה זה... הליכה אחורה? כן. אני מגיע לנהר וישריה, אני הולך אחורה. אני מגיע לצומת תפוקה. אני הולך אחורה. בנהר הזה אתה מחפש גשר ועובר אותו, ואז... ואם אין גשר, אני קופץ למים? לא. לא, אבל זה כבר התמודדות. למה התמודדות? הגשר נשבר, אני חוזר אחורה. אני אומר, תשמע, קפוץ למים, מה יהיה בסדר? לא קפוץ למים. יש הבדל בין טיפשות של לקפוץ למים. אז זהו, זה נקרא לברוח. אני הולך אחורה. הליכה קדימה ואחורה היא באותה מרץ, אין שום בעיה. ללכת אחורה זה פשוט להיות לעיר. ככה הולכים. קלאץ', גז, ברקס, די כבר, גז, מה פתאום? גז, ברקס, אין שום בעיה, ככה נוסעים. לא, אל תצחקו, זה כולם מאוד חשוב לבנה, כי אדם אחרת מטעה את עצמו, והוא בעצם, התנועת ברקס נהיית לו תנועה, כאילו, תתמודד? מה תתמודד? לא להתמודד, הפוך, ההתמודדות, ככה הולכים בעולם הולכים, גז, ברקס, רוורס, ככה הולכים. ככה הולכים בעולם. אני חושב אבל מחצור הפוך. כן. שבריחה זה כאילו לא לעשות את ההתקדמות קדימה. אני עכשיו לא יכול להתקדם. אני בורח. אבל כן... אנחנו יודעים, הזהירות זה עכשיו, אני נמצא באירוע מסוים, נכון? יש לי בעיה לחזור אחורה? שום בעיה. באתי למקום, נסעתי המון זמן, ויש פה נשים לא צנועות. אני נוסע אחורה. אבל השאלה אם אני מחפש דרך להתקדם קדימה. גם זה לא נוגע אפילו לזהירות. זה לא נוגע לזהירות בכלל. הזהירות, אני יוצא, באתי יש נשים לא צנועות, אני יוצא באותה כלילות החוצה, כמו שבאתי פנימה. אין שום בעיה. אני יוצא החוצה. נסעתי באוטו, ואני מריח ריח של עשן מהמנוע. אני אומר, קדימה. מה קדימה? לא, אני יוצא החוצה. באותה? שום בעיה. זה לא נושא של הזהירות. קביעת מטרות, זה נושא אחר לגמרי, זה הרבה יותר מפותח. אבל קודם כל צריך לסגל את הכלילות הזו של הבריחה. אני בעצם, אני לא מתפתה... מתרחק מדבר רע, כאילו. אבל מתרחק מדבר רע באופן... אני רוצה לדעת את הדבר של הכלילות. זה צריך טבעי. אני מגיע לרמזור אדום, אני אומר, העיר הזו, כמה רמזורים אדומים יש בה? לא, אני יוצר, בלי שומע, עוצר עוד פעם, ועוד עוצר. ובסוף יש פקק, אי אפשר קדימה. חוזר אחורה, וזהו, מה לעשות? אי אפשר היום לנסוע. אי אפשר לנסוע היום. אני לא אומר, נחל צאלים על ילדותיו. תשמע, הגעת לפה, נמשיך הלאה וזהו. זה, גם חמור לא נראה ככה. המטרה שלנו זה מתוך הזהירות, כאילו... עכשיו אנחנו בזהירות. זה אמר הדעת. אל תנסו. עכשיו אנחנו במר הדעת זה זהירות. צריך לתפוס את זה טוב. לא לרוץ עכשיו, אל תעמדו כמאוימים. מה, לברוח? לברוח, כן, לברוח כל הזמן. fight or flight, מנה תותקוף, כן, כל הזמן. מנה תותקוף. לא, כן, לא למעט, אין שום בעיה. לסגל את זה, לא להיות עמדה. אני בא עכשיו מול נשים לא צדות, מה צריך להתמודד? צריך לברוח. אני בא מול מכונית,
צריך לברוח. והבריחה היא תנועה טבעית לגמרי, משוחררת לגמרי, היא לא תנועה עצבנית, סגלו את זה. אחרת אתה בעצם, כל הזמן בעצם עומד מול ההרגל ולא מול השכל. אני מצביע אותנו לדתיים לאומיים והחרדים. לא, זה משהו. זה לא קשור לזהירות, דתיים לאומיים והחרדים. לא קשור לזהירות. לא קשור לזהירות. למה? לא קשור לזהירות. לא קשור. שיודע איך חסרים את זה? הם בורחים, אנחנו... מה אנחנו מדברים על מורחים? לא רואים. זה לא משנה.